אז בסיעתא דשמיא אנחנו ממשיכים בזוהר הקדוש ומה שהתחלנו את הפירוש של רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום בפסוק בשיר השירים פרק ב' פסוק א' אני חבצל את השרון שושנת העמקים. אנחנו באמצע, אז נמשיך איפה שהגענו, ופה הוא מביא העניין הדומה למה שראינו שיש שינויים במלכות על מה שכתוב, ותרא האישה כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים. ככה חווה, זה כתוב על חווה, האישה פה זה חווה, כי ראתה שהעץ טוב למאכל והוא תאווה לעיניים. עכשיו נראה את הפירוש של רבי שמעון בר יוחאי, מה מפרש רבי שמעון בר יוחאי על הפסוק הזה. תחזה דה בני נשה לא מסתכלים, אומר כי בני אדם אינם מסתכלים בעיני שכלם. אומר רבי שמעון, יש לנו שלוש עיניים. מה הלכת לרופא, הוא אמר לך יש לך שלוש עיניים? אף פעם לא קרה דבר כזה. אומר רבי שמעון, כן, השתיים שכולם מכירים זה שתיים שאתה רואה בזה גשמיות, זה חומר. מה אתה רואה? אתה רואה חומר. אומר רבי שמעון, יש טענה לאדם, למה אתה לא משתמש בעין השכל? עין השכל זה מעבר ממה שאתה רואה. אתה צריך להתבונן בדברים, לראות מעבר ממה שאתה רואה בגשמיות ובחומר. זה נקרא עין השכל, וזה נקרא העין השלישי. ולכן אומר שבני אדם אינם מסתכלים, זה רבי שמעון אומר, לא מסתכלים בעיני שכלם, ולכן, ולא ידעין, הם לא יודעים שבני אדם משתנים בשעה קלה מרצון לרצון. בגלל שמה? שהם לא מחוברים לפנימיות, הכוונה לעיני השכל לראות את הדברים מעבר לחומר, לכן הם משתנים ככה, כמו כלום, מרצון לרצון, פעם רוצה להתפלל, פעם לא, פעם רוצה ככה. למה? כי זה לא פנימי, זה לא פנימיות. אומר פעמים לטוב, פעמים לרע. הוא יכול לעשות דבר טוב, אחרי זה חמש דקות הוא עושה דבר רע. למה? כי זה הסיבה. הסיבה שהוא לא משתמש בעין השכל. ואינה משגיחים ואינה משגיחים, אומר לדעת מאין באים להם אלו השינויים. זאת אומרת, אתה צריך להתבונן ולדעת מאיפה בא. מאיפה בא הרצון? יש לי רצון לעשות כך וכך. מאיפה זה בא? זה בא מצד הטוב או מצד הרע? כי עץ הדעת טוב ורע זה העבודה שלנו עכשיו. זה המצב, זה כמו קליפת נוגה. קליפת נוגה טוב ורע. לכן ברגע שיש רצון לאדם, אתה צריך לדעת מאיפה הרצון הזה בא. אם הוא בא מצד הטוב, או חס ושלום מצד הרע. כי בשעתה דברה קודשה בריחו לאדם, ואוקיר לבקירו אליו. כוונה שהוא ברא את האדם, וכיבד, אוקיר זה כיבד, וכיבד אותו בכבוד עליון שנתן לו נשמה מחוכמה דאסילות. אומר המדרגות העליונות שאדם מקבל, אומר זה כבוד, קיבל כבוד מהקדוש ברוך הוא, שהוא קיבל חוכמה מהאצילות. זה לפני החטא, כמובן זה לפני החטא, זה מדרגה עליונה ביותר. וגם כיבדו שמלאכים היו מסננים לו את היין וצולים לו בשר. המשרתים של אדם הראשון זה היה מלאכים. כן, איזה אתה רוצה, כמו שאומרים, well done, אפוי טוב, לא אפוי טוב, ככה, הכל מה שהוא רוצה. איזה יין, איזה שנה, יין ישן, בבקשה. היו, זה רוחני כל זה, כמובן, זה רוחני, אבל היו משרתים את אדם הראשון, זה המלאכים. וכן אמרו שהקדוש ברוך הוא עשה לו 10 חופות, ונעשה לו שושבין, ונטל כוס של ברכה, ובירר ברכת חתנים. ואת הקדוש ברוך הוא היה שושבין, הוא היה שושבין של אדם הראשון. וואה, אתה יודע מה זה שושבין של אדם הראשון? זה הקדוש ברוך הוא. מי עשה את הכוס של הברכה, של 7 ברכות? זה הקדוש ברוך הוא. הוא עשה את הברכה. כדי, זה כתוב במדרש, וזה כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין כתוב, כתוב בדף נ"ט, מה שאמרנו. באה מיני להידבקה בגין דשתקח יחידי. בוא נראה מה ביקש הקדוש ברוך הוא מהאדם הראשון. אז הוא ביקש ככה, הוא ביקש ממנו שידבק בו
וישאר יחיד ברשות הקדושה, הנקראת רשות היחיד. בלתי שיתוף הקליפה נקראת רשות הרבים. זאת אומרת, אם אדם מסתכל רק בשתי העיניים, הכוונה בחומריות, אז הוא לא יכול לדבק כל הזמן בקדושה. פעם הוא ירצה טוב, אבל פעם הוא ירצה רע. זה באופן אוטומטי. זה בלי שליטה. אין לו שליטה על זה. ולכן ביקש הקדוש ברוך הוא, וזה רבי שמעון מסביר, שביקש הקדוש ברוך הוא שתשתמש בעין השכל. עין השכל זה הפנימיות. למה? כדי שכל הזמן הרצון שלך הוא אך ורק לדברים טובים. ובליבה יחידי ויהיה לו לב אחד, דהיינו רק יצר הטוב כדי לעבוד לקדוש ברוך הוא. מה זה לב אחד? כמה ראית שאנשים יש להם כמה לבבות? איך יכול להיות? אז כתוב בספרים הקדושים שהלב מחולק לשתיים. יש צד שמאל, יש צד ימין. דמים טהורים, דמים טמאים, דמים טובים. הכוונה שהיצר הרע זה כביכול הצד השמאל של הלב, והיצר הטוב והצד הימין של הלב. זאת אומרת, הלב עצמו מחולק לשתיים, יצר הטוב ויצר הרע. הוא באתר, אז הוא רצה כביכול, אבל איך יכול להיות? אם אתה אומר שחלק מהלב זה יצר הרע, אז איך אתה רוצה? איך אתה רוצה שיהיה לו רק יצר הטוב? אז הזוהר הקדוש מסביר שעל ידי שאדם, רצונו רק לעבוד את השם, הופך את היצר הרע למלאך. בהתחלה היצר הרע הוא שמח בם, אז הוא הופך אותו למלאך, ולכן הוא יכול להגיע למצב שגם היצר הרע עוזר לאדם לעבוד את השם. ובאתר דדבקותה יחידי דלה ישתנה, ויהיה דבוק במקום דבקות יחידו של עולם, שהוא סוד התפארת שאינו משתנה לפי שאין בו אחיזת הקליפות. הבנת? הוא מגיע למצב שהוא מתחבר לתפארת. תפארת זה נקרא גם עץ החיים, כי התפארת מקבל מהבינה, אז לכן זה נקרא עץ החיים. ולא מתהפך לעלמין, אינו מתהפך לעולם ממידת הרחמים. הבנת כל הזמן? למה? כי זה עץ החיים. עץ חיים אלא מחסים, כי בזה תפארת. דהו כישורה יחידה, דקולה בהתקשר, ויהיה מקושר באותו קשר היחיד שהכל מתקשר בו, עדה הוא דכתיב, ועץ החיים בתוך הגן שהוא סוד התפארת, ששורשיו הם בחיים העליונים, שבחו בכוונה זה בחוכמו ובינה, והוא מקושר עם המלכות הנקראת גן. זאת אומרת שהוא צריך להגיע למצב שזה מחבר את הזון, קודשה בריחו שכינתה, זה התפארת עם המלכות, אבל כל זה בזכות הבינה, בזכות הבינה שמביאה את המוחין. לכן מה שקרה בחווה, ותרא האישה כי טוב העץ למאכל וכי הוא תאווה לעיניים, זה בגלל שלא השתמשה בעין השכל, לא השתמשה בעין, בעין השכל, הכוונה רוחני, הרוחני. אם אדם יש לו רצון של רע, אז תדע לך שכל הראייה שלו עכשיו היא גשמית. היא גשמית. הכל גשמיות עכשיו. יש לו רק משיכה לחומר. אומר רבי שמעון, אתה רוצה להינצל ולהידבק בעץ חיים, אלא מחזיקים בה, שזה קודשה בריחו. והקדוש ברוך הוא ביקש את זה. ביקש את זה מאדם הראשון. כי הקדוש ברוך הוא היה שושבין, הוא עשה לו 10 חופות. 10 חופות עשה לו. והוא היה שושבין של אדם הראשון, והוא ביקש ממנו לייחד את ליבו לאהוב את השם, להיות רק איתו, רק איתו. אז שאלנו איך יכול, אחרי החטא, שטוב ורע מעובב, איך יכול להיות? על ידי שאתה הולך עם הקדוש ברוך הוא, אתה הופך את היצר הרע למלאך, והוא עוזר לך. הוא נהיה עכשיו החבר שלך. זה מה שעשה אברהם אבינו. אברהם אבינו הגיע למצב שגם היצר הרע עוזר לו בעבודת השם. ועל זה אומר רבי שמעון, לבטר סתו מאורך דימי מנותה, איי, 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 איי. אחר כך נטו אדם וחווה מדרך האמונה. ודע, ברגע שעזבו את הקדוש ברוך הוא כביכול, אז זה נקרא של לסתות מדרך האמונה. ושבקו אילנה יחידי,
אילאה מכל אילנין, ועזבו את האילן היחיד העליון מכל האילנות, שהוא התפארת העולה בסוד הדעת. זאת אומרת, ברגע שאדם סוטה מהדרך, אז הוא צריך לדעת שהוא עוזב כביכול את העץ החיים. את העץ החיים זה יחידו של עולם, יחידו של עולם זה אלופו של עולם, כביכול הוא עוזב אותו. אומר ועתו להידבקה באתר דמשתנה ומתהפך מגוונה לגוונה. זה סוד עצום. זה צריך לשים לב למילים האלו, מה הפשט. אני תרגם וננסה להסביר מה מדובר פה. ובאו להידבק במלכות לבדה, שהיא מהמקום שמשתנה ומתהפך מגוון לגוון. בוסידוס, מה הפשט? דהיינו, מהנהגה להנהגה. עכשיו הולך רבי שמעון לפרש. אבל רק לפני זה, רק הקדמה קצרה. הקדמה קטנה, שידוע שהמלכות דלה וענייה, לת לה מגרמה כלום. מה זה אומר? נוטרל. מה זה נוטרל? נוטרל. אין כלום. אתה ממלא. זאת אומרת, שכביכול שרבי שמעון אומר, שהבקשה של הקדוש ברוך הוא, אל תהיה נוטרל, שכל מה שיבוא אליך אתה מקבל. אז פעם זה טוב, פעם זה רע. פעם ככה, פעם ככה. פעם הולך עם חבר טוב, פעם הולך עם חבר רע. אומר, אין דבר כזה. אין דבר כזה. חביבי, אתה לא כזה שאתה כביכול סופג כל האפשרויות. לא. אתה מחליט. אתה מחליט מה אתה רוצה, ואז אתה תדבק בעץ החיים. זאת אומרת, אדם שעוד לא החליט. הבנת? זאת אומרת, אדם אומר, למשל אומר, אני לא, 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 אני לא מצליח, לא יכול, לא מצליח. אז אחד אמר לי את זה, לפני שבועיים, נכון? אמרתי לו, זה לא שאתה לא מצליח ואתה לא יכול, זה לא נכון. תקל עליי, כאילו, מה, נה. כי אתה לא החלטת. תחליט, ואתה תראה שתצליח. אתה לא החלטת פשוט, אתה לא החלטת. זה כמו אדם למשל. פה, במקרה שלו זה היה מקצוע, כי הוא רצה מקצוע מסוימת, הוא אמר לי, אני לא יכול. אז אמרתי לו שאתה לא החלטת, ולמה? כי בבוקר אתה עוסק במקצוע א', בצהריים מקצוע ב', בערב מקצוע 3. אתה אומר, אני לא יכול. כי אתה לא החלטת מי אתה. מי אתה? תחליט שזה המקצוע שלך, אתה תראה שתצליח. זאת אומרת, לאו דווקא ממש בתורה, זה בכל דבר. בכל דבר אתה רוצה להצליח, אתה צריך לדעת מי אתה. כשאני קורא לך בשם, אני צריך לדעת זה המקצוע שלך. ותחליט שזה הוא זה, נגמר הסיפור. אתה תצליח. לא היום, מחר, מה קרה? מה קרה? זה. אנשים שהתעקשו, הצליחו. אתה יודע שזה שהמציא, איך קוראים לו, שכחת את השם שלו, זה המציא אישי את החשמל. ניוטון זה היה, ניוטון. אדיסון, נכון, זהו. ניוטון זה לא נשמע, כן, אדיסון, בדיוק. אתם יודעים שאדיסון, הוא המציא את החשמל, נכון? אתם לא יודעים כמה ניסיונות הוא עשה. 1,000. אני שואל, ריבון העולמים, הוא הגיע ל-799. הוא לא מתייאש? לא. כי הוא יודע שהוא יצליח. אז הוא ממשיך. ריבון העולמים, הגיע ל-988. רביבי, מה? אתה עוד לא הבנת שלא? לא, ממשיך. בניסיון האלף, הוא הצליח. עכשיו, כדי לצאת, יענה ב... זה כל זה ככה, כדי לצאת טוב, מה הוא אומר? הוא אומר פשוט, אני עשיתי את כל הניסיונות שלא צריך לעשות כדי להגיע לנכון. מדע. אז גם בישיבות משתמשים בזה בתור כביכול, בתור מוסר. שכאילו, יש דברים שאתה צריך ללמוד, לא לעשות. מדע. בסדר, לא משנה. יש אחד, הוא נהיה מיליונר בגיל 67. מה קרה? אומר, היה לו איזה ביסקוויטי, משהו שהוא ידע היה לעשות, וזה לא הלך. אבל הוא לא התייאש. עד שבגיל 60 פלוס, ברוך השם, זה תפס, מחר את זה בכל העולם, באריזות וזה, פתאום נהיה מיליונר. בגיל 67. הבנת? זאת אומרת, אין גיל להצלחה, אבל אתה צריך להחליט. אתה צריך להחליט, אין דבר כזה. אתה לא תבוא עכשיו מנדנד, מדדה. כמו שמדדה את הבהמה, כמו שכתוב בגמרא, כן? מדדה. רגל פה, רגל שם, אין דבר כזה. אתה צריך להיות החלטי, להחליט מה אתה רוצה, ורק ככה מצליחים. אז זה מאמר מוסגר, אני סוגר את הסוגריים, בוא נראה עכשיו את ההסבר, שזה היה רק הקדמה. בוא נראה את ההסבר
של רבי שמעון בר יוחאי. ומטב לביש ומביש לטב. איך אתה עושה דבר כזה? מטוב לרע ומרע לטוב. ונחתם אלה לטטה וירדו מלמעלה, כוונה זה תפארת, מלמטה למלכות, וידבקו לטטה בשינויים סגיעים, ונדבקו למטה במקום שיש בו הרבה שינויים, ושפקו אילנה יחידה, אילאה מכל אילנין, ועזבו את התפארת שהוא אילן היחיד העליון מכל האילנות. זאת אומרת, הקדושה אין לה שינוי, זו הכוונה. אבל אדם שנדבק לקלי, אז היום הוא יהיה ככה, היום ככה. יום אחד הוא יהיה שמח, יום שני הוא יהיה עצוב. ככה זה עובד, זה בקלי. בקדושה לא. איפה זה כתוב? כתוב את זה בארון הכהן. אומר, מה השבח של ארון הכהן? מלמד שלא שינה. לא היה לו שינוי. כל יום עולה במדרגה, במדרגות של המנורה, מדליק באותה שמחה, באותה התלהבות, כמו יום הראשון. כמו יום הראשון, אדם אחרי 50-60 שנה שבא לבית הכנסת, באותה התלהבות, מבקש רשות מאברהם יצחק ויעקב, אדוני צבאות עמנו, משגב לנו יעקב סאלה. ככה, זה שלושה פסוקים, כך אומר הזוהר. שכביכול מבקש רשות מאברהם יצחק ויעקב, כי הם תקנו את התפילות. אז אותה התלהבות, אותו דבר, שבה זה הקדושה. הקדושה אין שינוי, אדם לא משתנה, לא משתנה בקדושה. אם יש שינוי, אז חס ושלום, כי הוא נדבק לקלי, נדבק לקליפה. הדאוד הכתיב, אשר עשה האלוהים שהוא הבינה, את האדם ישר. מה זה ישר? שידבק בתפארת. אומר שהוא ישר, הכוונה זה עץ חיים, זה התורה. ישר בקו הרחמים ואינו משתנה לדין. הבנת מה זה ישר? ישר אומר רבי שמעון בר יוחאי, כי יש לנו שלוש קווים. יש לנו קו ימין, קו שמאל וקו האמצעי. ישר זה הקו האמצעי, זה הרחמים. כוונה שאתה ממזג ואתה מחבר את החסד עם הגבורה, ככה אתה תופס את הקו האמצעי, מה שקורה לזה הרמב״ם שביל הזהב, זה רחמים. והמה ביקשו חשבונות רבים, ודאי, ואדם וחווה ביקשו להידבק במלכות לבדה, שמשתנה מגוון לגוון, ודאי. יענה יותר, איך יודע, יותר מעניין, כמו שהיום בלשון של הרחוב, זה more fun, זה יותר מעניין, שאני פעם ככה, פעם ככה. אבל זה הקליפה, זה הקליפה. לכן בסוסייטי, כאילו בחברה, ככה זה עובד. אתה, אחרי תקופה אומרים לך, מה, זה כבר... איך אומרים לזה? זה כבר בורינג, זה כבר משעמם, זה משעמם, יאללה בוא נ... אומר כי זה לא הקדושה. אם אתה חושב שזה משעמם מה שאתה עושה, כי זה לא בקדושה. זה חס ושלום בסתרה אחרה רוצה לתפוס, לכן רוצה כל פעם שינוי, שינוי, שינוי. כדן התהפך לבייהו בהוא סתרה ממש, ואז נהפך לבבם באותו צד, כעין המלכות ממש, רצה לומר שקיבלו גם הם שינויים רבים. הכוונה זמנין לטב וזמנין לביש, זמנין לרחמה וזמנין לדינה, פעמים לטוב, פעמים לרע, ופעמים לרחמים, פעמים לדין, בהי מילה, דהידבקו בה, כמו המלכות שנדבקו בה, ודאי ביקשו חשבונות רבים, והידבקו בהו, דהיינו, שביקשו שינויים רבים והידבקו בהם, הכוונה שהם לא נדבקו לקדושה ממש. אבל זה לא אומר שחס ושלום, אדם שלא משנה בקדושה זה משעמם, ודאי שלא. כי בקדושה הפוך, בקדושה זה התחדשות, יש לו התחדשות כל יום. כי הרשש כותב שהתפילה שעשית היום, למשל בבוקר, תדע לך אף אחד בעולם, מי האדם הראשון? עד היום בבוקר אף אחד לא עשה אותה. אתה הראשון בהיסטוריה שעשית את התפילה הזו של שחרית. לא היה אף אחד שעשה אותה. זה התחדשות, זה הקדושה. כי כל רגע זה בירור חדש. זה תיקון חדש. זה ליבון חדש. כל שנייה ושנייה אתה בדבר חדש. אז מה שעשית, התפללת היום, אל תחשוב שמישהו, או אתמול אתה התפללת אותו דבר. לא נכון. לא נכון. זה בחינה אחרת. אני אגיד לך, כל כמה זמן משתנה הבחינה, עשיתי חשבון. שלוש שניות ושליש. שלוש, אחד, שתיים, שלוש ושליש, משתנה. איך? כי... לא, אני אגיד לך, כי כל שעה מתחלקת לתת רף חלקים. תת רף חלקים זה 1,080. אז אתה לוקח שעה, מחלק אותה ל-1,080, אז כל שלוש שניות ושליש, חדש.
חדש. כאילו אם עכשיו תינוק נולד עכשיו, שלוש שניות ושליש אחר כך עוד תינוק, משהו אחר. זה לא אותו מזל. זה לא אותו מזל, נגמר. זה לא אותו מזל. כדי שיהיה אותו מזל, הם צריכים להיוולד באותם השלוש שניות ושליש. אם לא, המזל משתנה. זה כבר חדש. אז כל שכן למחורת, כל שכן עוד שעה, שזה דבר חדש, שאף אחד לא עשה. כי זה מתחלה ככה. זה ככה משתנה כל רגע. וככה מתקדם העולם כדי להגיע לתיקונו, כדי שנגיע למצב שהיינו לפני חטא אדם הראשון. אז זה אומר לו הקדוש ברוך הוא, איי איי איי, איזה זוהר הקדוש. הוא אומר לך, מה הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון? הבנת? אמר לו הכוונה, הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון. אמר לקוצ'ה בריחו אדם ששפקת חיי והתדבקת במותה. מה עשית? מה עשית? אתה עוזב את המקום החיים ואתה נדבק במקום המוות. מה הכוונה? חיי דכתיב ועץ החיים בתוך הגן. אני הבאתי לך עץ החיים. כתוב באריזל שהיה שם עץ חיים והיה שם עץ הדעת טוב הרע. אם הוא היה אוכל עץ החיים היה מצוין. למה מצוין? אז הוא היה חי לעולם וחי לעולם. אבל הבעיה שהוא אכל מעץ הדעת טוב הרע, לכן היה אסור לו לאכול מעץ החיים. לכן הוציא אותו מיד מהגן. בעיקר בל ילין, אומרת הגמרא בסנהדרין, אפילו לילה אחד לא נשאר. אפילו לילה אחד לא נשאר. אבל אם הוא היה אוכל מעץ החיים, היה בזה. זה מה שאמר לו. דעיקרי חיים, דהיינו התפארת הנקרא חיים, לפי שבו מקור החיים. דאמן דאחיד בלה טעם מותה לעלמין. כי מי שאחוז בו, אינו טועם טעם מוות לעולם. אין טעם מוות, מי שאחוז בחיים. ותחת זה, התדבקת באילנה אחרה, במקום החיים מה עשית? נדבקת באילן המוות שהוא המלכות. הוודאי מותה הוא דקיבלך, אומר הנה ודאי המוות עומד כנגדך, הדאוד הכתיב, זה נאמר על המלכות, כי היא הכי קרובה לקליפה. רגליה יורדות מוות, הכוונה בחינותיה וחיצוניות יורדות ומתלבשות במוות, היינו בקליפה. הגורמת מיטה לכל העולם, והוא כשאבונות התחתונים גורמים לה להתלבש בקליפה, אבל המלכות מצד עצמה היא בחינת האצילות וכולה חיים וטוב. ודאי שהמלכות עצמה זה מלכות האצילות, היא קדושה, היא קדושה, אבל מתי חס וחלילה מוות? בגלל העבירות. אז זה מה שהוא גרם. לכן הכל עכשיו טוב ורע מעורבב. הוא כתיב, הוא מוצא אני מר ממוות את האישה. פירוש המלכות הנקראת אישה שבה אחיזת המוות. לכן הוא מוצא אני זה המלכות. יש אני, זאת אומרת המילים של עין. עין זה הכתר. אני זה המלכות. אז אני, כי המלכות מר ממוות את האישה. המלכות היא כתר למספר מלמטה. נכון, גם כן, נכון. ודאי באתר דמותה ידבה ושווה כתר דחיי. הבנת? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אומר לו ודאי, זה מה שקרה. תחס וחלילה, כן? נדבקת במקום המיטה שהוא המלכות ונדבקת ועזבת את המקום החיים שהוא זה. הוא היה בזה, הוא היה בזה כוונה בתפארת, בתורה שנקראת זה. נכון? זה התפארת. לא, הלך לדבק למלכות לבד. גם צלוף חד, שהרגו אותו, נכון? זה היה האבון שלו. מה היה האבון שלו? הוא הפריד את המלכות מזה. הוא אומר לו, אין שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו. לא, הוא חלק על משה רבנו. הוא אומר, זכור לבד ומלכות לבד. אז הוא קיבל חיי מיטה. מדע, לא קיבלו כמו הפשט. הפשט כאילו חילל שבת. חילל שבת, אז הוא קיבל סקילה. סקילה, ככה זה כמה מי שמחלל שבת, חייב סקילה. לא, אז זוהר אומר, זה לא נכון. לא שהוא חילל שבת, הכוונה מקושש עצים ממש. לא, הכוונה שהוא יפריד בין הקדוש ברוך הוא למלכות. הוא יפריד בין קודשא בריחו שכינתה, בין זכור ושמור. ואנחנו מקשרים אותם ביחד. שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו. לכן פעם אתה אומר זכור ושמור, פעם אתה אומר שמור וזכור. לכלול אחד בשני. בגין כך התגזר עליה ועל כל עלמה מותה, זה בגלל זה. בגלל זה היה מוות בעולם, רק בגלל זה. בגלל ההפרדה הזו, ובמקום להתחבר לעץ החיים, התחבר
חס וחלילה למוות, שזה המלכות לבד, ועל זה הוא מקשה. הוא אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם הוא חטא, כל עלמא מה חטאו? זה כל העולם מקשים את השאלה הזו. אתה קם בבוקר, מודה אני לפניך, אם אדם הראשון חטא, אדם הראשון מה אתה רוצה ממני? אנחנו זהו. חכה לשאלה תשובה, חכה לתשובה. קודם כל, תהנה מהשאלה. תהנה, תבין את השאלה. כולם שואלים את זה. אם הוא חטא, כל העולם מה חטא, ולמה נגזר המוות על כל העולם? אומר רבי שמעון, אם אתה רוצה להגיד לי, איתמה דכל עלמא אכלה מאילא נדא. אם אתה אומר שכל העולם, שכל בריאות העולם נכנסו בגן עדן ואכלו מעץ הדעת, אולי תגיד כולם אכלו באמת, כמו שרצית להגיד עכשיו שהוא זה כולם. אומר ויתרמיס מכולה, הכוונה ונרמס הגן מכולם, אולי תגיד ככה. אומר רבי שמעון לאו אחי, לא נכון, אלא בשעתא דאדם קאם על הרגלוי, הכוונה שאדם נברא, הכוונה זה אדם הראשון, כן? אדם פה זה אדם הראשון, שנברא וקם על רגליו, חמולה בריאן כולהו. ראו אותו כל הבריאות, כולם ראו אותו, ומה קרה? פחדו ממנו. ותחילו מקמה, ואבו נטלין אבטרי כעבדין בתר מלכה. כולם יראו ממנו. הוא היה נזר הבריאה, נזר הבריאה, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. כולם מפחדים ממנו. והלכו אחריו כעבדים אחרי המלך. כן המלך, כן אדוני. בשר, צולים לו בשר, אפילו מלאכים. אומר כולם, אפילו מלאכים. כי הוא היה אז במעלת שר העולם. שר, יש 70 אומות, נכון? 70 שרים. אבל זה שר של אומה אחת. זה שר של אומה אחת. שרו של עשיו, שרו של ישמעאל, שרו של זה, 70 שרים יש, בסדר. אבל הוא שר העולם, הוא שר של כולם. אומר, והיה משפיע שפר ואור לכל הבריות, וכל שרי ההנהגה חשבו שהוא סיבתם. והוא אמר לון ענה ואתון, והוא אמר להם אני ואתם, בואו נשתחווה ונכרעה, ונברכה לפני אדוני עושינו. פירוש שהורה להם שדרך הנכונה שיש בורא כל העולמים ואליו צריכים להודות ולהשתרבות. ואז לו כולהו הבטרי והלכו כולם אחריו. כולם אחריו שיש בורא עולם. אז אם אשר אמר להם בואו נשתחווה ונכרעה נברכה לפני השם עושינו. כך כתוב, נכון? זה פסוק בתהילים. מה קרה? כיוון דחזו דאדם סגיד להי אתר והתדבק בי, כיוון שראו שאדם השתחווה למלכות לבדה ונדבק בה. הבנת מה קרה? כשהוא הלך להשתחוות כביכול לבורא עולם, אבל זה היה מלכות לבד. אז כולם ראו שהוא משתחווה למלכות לבד, יעני רק המלכות. אומר ולא רצה להיות נאחז גם במידת התפארת. בדיוק, זה שידור חוזר עם הצלופחד. צלופחד זה שידור חוזר. לא יודע מה זה שידור חוזר, הכוונה זה אותו דבר, אותו עניין בדיוק. אלא אדרבה, הפריד את המלכות ממנו. תם המילים כתוב בצלופחד, אותו דבר בדיוק. זה האיסור הגדול, להפריד בין המלכות לבין זה. ולקחה, לכן למה זה כל כך קשה בלי בית המקדש? כי הם לא מחוברים כל הזמן. אתה מחבר אותם בברכות, בתפילה, פה ושם, אבל זה מסתלק. אבל המטרה שכל הזמן יהיו, כל הזמן יהיו מיוחדים. אומר ולקחה מחוץ לזה מלובשת בקליפה. הבנת? כאילו זה אבון הגדול. כולהו התמשכו הבטרי. אז כולם נמשכו אחריו וגרים אותה לכל עלמה. לכן גרם את המוות לכל העולם. וכדן השתנה אדם לכמה גוונים, ואז נשתנה האדם לכמה בחינות, זמנין דינה, זמנין רחמה, זמנין מותה, זמנין חיה. תראה מה קרה עכשיו. בגלל שהוא הלביש את המלכות בחס ושלום בקליפה, אז ככה. אז פעמים, אני מתרגם את מה שקראנו עכשיו. אז לפעמים דין, לפעמים רחמים, לפעמים מוות, לפעמים חיים. וזה לא היה ככה. אם הוא היה נדבק בעץ החיים, הכוונה הוא היה אוכל מעץ החיים לבד. עץ החיים זה זר? כן, כן. כן, זה התורה, זה תפארת, זה הכל. כי הוא מקבל מבינה. אבל ברגע שהוא מפריד את המלכות, נגמר.
כמו שאומרים, נתפרדה חבילה. אצלכם משתיהם. אה? אצלכם משתיהם. מה זה לכל משתיהם? גם משתיהם. לא הבנתי מה אמרת. עוד פעם, עץ החיים זה זה, אז צריך להידבק בזה. ואז ממילא המלכות היא ביחד. אבל הוא לא עשה את זה. לא לכל גם מצדד, גם עץ החיים, עוד פעם, לא חיבר, הוא עשה אפור, אתה מדבר לחבר. הוא היה צריך לעשות. לא, זה אתה אומר. רק מזה. בדיוק, בדיוק. הוא היה צריך להידבק בעצמכם הכוונצה, שזה התורה. נדבק במלכות. זה אוטומטי. רגליו ואדמה. זה מה שהוא עשה, זה מה שהוא עשה. ולכן קרה לזה שינויים. לפעמים זה חיים, לפעמים אדם בשמחה, ולפעמים בר מינן משהו אחר, חס ושלום. אומר, ולה קיים... בקיומה תדיר באחד מיני הוא, ולא עמד בקיום אחד תמיד במידה אחת בגין דהור אתר גלים לה. לפי שהמקום שהמחות גרם לו אלו השינויים, ולכן פעם דין, פעם רחמים, פעם טוב, פעם רע, פעם חיים, פעם מוות, פעם שמחה, פעם משהו אחר. ועל דה יקרה, נקראת המלכות, חרב המתהפכת, בר מינן, חרב המתהפכת. המתהפכת מסתרה דה לסתרה דה, שמתהפכת מבחינה זו לבחינה זו, מיטב לביש מרחמי לדינה נשלם לקרב, הכוונה מטוב רע מרחמים לדין, ומשלום למלחמה. התהפכת היא בקולה ויקרה טוב ורע, היא מתהפכת לכל המידות ונקרה טוב ורע, דכתיב, ועץ הדעת, זה מה שהוא עשה. במקום עץ החיים, הוא הלך לעץ הדעת. זה המלכות לבד, וזה נוגה, זה קליפת נוגה. אומר, דכתיב עץ, ועץ הדעת טוב ורע, על שם שמתהפך מטוב לרע, ומלכה אילאה לרחמה, על עובדוי, אוכח לה, ומלך העליון ברוך הוא, שהוא הבינה, שדרכו לרחם על מעשיו, יתרה בו. זה הבינה, עכשיו מה אתה עושה? אני רוצה לתת עכשיו לזה, כדי שאתה תקבל. מה עשית עכשיו? הפרעת. ועל זה הבינה. ואמר לה, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, זה הבינה אומרת לו, כי ביום הרחוכה ממנו מות תמות, והוא לקבל מיני, והתמשך בתר, התתה, והתארך לעלמין. תראה מה אומר הזוהר, מה אומר הזוהר? לא קיבל, לא קיבל ממנו, ונמשך אחרי עצת אשתו, ונתגרש מן הגן, מגן עדן לעולמים. טוב, מה זה לעולמים? עד סוף 6,000. שבעזרת השם נתקן את זה. דה איתתה לאתר דה סלקה. רבי אברהם אזולאי אומר, הדבר נפלא, רבי אברהם אזולאי אומר, תראה, מה היה רצונו של השם? רצונו של השם שידבק בעץ החיים, נכון? ולא בעץ הדעת טוב ורע. אז לא נעשה רצונו, נכון? אז בהכרח שאנחנו חייבים לחזור למצב שנעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא. שזה, פה בעצם זה הבינה. זה יחד את זה חזרה. לא, להידבק בזה. עוד פעם אתה חוזר על זה. רגע, זה כל עניין לגופו, הבנת? אפילו שאתה אומר דברים נכונים, אבל תשאיר אותם במקומם. פה הנקודה להתחבר בזה, ולא במלכות לבד. ואתה נפקא מינה? זה עצום, זה עצום. זה כמו בכלל 200 מנה. בכלל 200 מנה. הבנת? אם יש לך 200, ודאי שיש לך 100. זה פשיטה. נכון, הבנת? לא, הוא אמר לא, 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 תעזוב, אני רוצה רק את המאה. סתם דוגמה, כן? אז אומר לו, תלך לזה, זה כביכול בכלל 200 מנה, שהכל שמה. לא, הוא לא עשה את זה. אז אני רק הבאתי מרבי אברהם אזולאי, שלעתיד לבוא ודאי שיעשה את רצונו כמו שהוא רצה. כי לא נעשה רצונו. טוב, זה רק מאמר מוסגר. אז אומר ככה, אומר, דהה איתתה לאתר דה סלקה, ולא יתיר, כי האישה למקום המלכות עולה, כי שם היא מושרשת ולא יותר למעלה, ויתתה גרים מותה לכולם, והרי האישה גרמה המוות לכל העולם. עכשיו תבינו למה רעיה מהמנה וגם אליהו הנביא, שניהם אמרו אותו דבר לרבי שמעון בר יוחאי, שלדרה בתראה בחיבורה דה, רק בחיבור הזה יפקון מן גלותה ברחמה. למה? כי זה אנחנו צריכים לחזור למה שהיה צריך להיות, להתחבר לעץ החיים. זה עץ החיים, זה אור הזוהר. אור הזוהר זה עץ החיים שצריכים לדבק בו. ואתה, לכן רק על ידי לימוד, על ידי לימוד הזוהר, אתה יכול להגיע לבגוד מתגלותה
ברחמי, לגאולה ברחמים, בזכות האור הזה, זה מה שהוא אומר. סתם, אז בואו נסיים את הקטע של רבי שמעון. תחה זה לעלמא דעתי כתיב. מה זה עולם הבא? תדעו לכם, עולם הבא זה עוד לא, כן? עוד לא. עכשיו יש שלוש בחינות. יש גן עדן הארץ, גן עדן התחתון, גן עדן העליון. עולם הבא זה אחרי תחיית המתים. זה בינה, זה, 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 זה המצב של רבי שמעון. עולם הבא זה מצב ש... זה מצב, מצב, אומר, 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 אומר רעיה מאמנה, משה רבן, זה הנשמה של משה רבנו, לרבי שמעון, זה מצב שכבר הפרנסה היא לא בצער ולא שום דבר, זה פרנסה היא רק מהקדושה, בלי, בלי רבו, בלי שום דבר. כי כמי, כי כמי העץ, ימי עמי, כמי, נכון? את האמת, זה, זה פסוק, זה פסוק בישעיה הנביא, פסוק בישעיה הנביא בסימן צמח, פסוק כבד, כי כימי העץ ימי עמי. מה זה כי כימי העץ ימי עמי? כימי משך זמן, זה הכוונה, כי משך זמן עמידת העץ המתקיים לאורך ימים, כן יהיה ימי חיי עם בני ישראל לעתיד לבוא. הכוונה נצח נצחים, נצח נצחים. אז הוא אומר כימי העץ ההוא דאישתי מודעה, כי אותו העץ הנודע וכתוב בתורה, והיינו העץ החיים, סוד הדברת הקיים לעולמים. במדע. אז כמו כימי העץ, הכוונה כמו הזמן. כמו הזמן של העץ, אז כך יהיה החיבור איתי עם עם ישראל. אז כמה הזמן של העץ? כל הזמן. אין לו, אין לו, אין לו, איך אומר לזה? אין לו סוף. אין לו סוף, בדיוק. אומר, בזמנה כתיב, לעתיד לבוא. לעתיד לבוא זה אחרי תחיית המתים, כי צריך שמה ביטול הגופות, ואז יהיה לנצח נצחים. בלע מוות לנצח, הקדוש ברוך הוא יבלע ויבטל אמיתה לעולם, כאילו לעולם, לעולם, נגמר. ומחה אדוני אלוהים דמעה מעכל פנים, פירוש ישיבת דמעת הבכי, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, שלא יימצא עוד מי שיחרב את ישראל, במהרה בימינו אמן. אמן. זה הזמן שאנחנו מחכים לו, וכמו שאמרתי מרבי אברהם הזאב, זה חייב לבוא, כי זה מה שהוא רצה, זה עוד לא נעשה. זה הרצון שהוא רצה ועוד לא נעשה. כמו הבית המקדש שאנחנו מחכים, זה באמת הבית המקדש, האורגנל שהוא רצה לבנות לפני חטא העגל, אבל בסוף לא יצא לפועל. בגלל חטא העגל, זה בני אדם, על ידי בני אדם נבנה בית המקדש, לכן נחרב. אבל הבית המקדש שאנחנו מחכים, זה בית המקדש, מקדש השם כוננו ידיך, כוננו ידיך, זה בית המקדש שהקדוש ברוך הוא בעצמו בונה. זה עוד לא קיבלנו. אז כמו שאנחנו מחכים לבית המדרש שעוד לא קיבלנו בגלל חטא העגל, אז מחכים גם כן לבחינת עץ החיים, בחינת עץ החיים, שזה המצב שהוא רצה שעם ישראל יהיה. אז בעזרת השם, שנזכה בקרוב, אמן ואמן. אמן, אמן.